יום חמישי של הסמכות, חברים. זה ה-OOTD שלי להיום. האמת שיש לי סטורי טיים בשבילכם על הבוקר. אגב, אני בתל אביב, כאילו, לא נראה לי אני צריכה לעדכן, זה נראה לי כבר ברור מאליו. בכל מקרה, אני מחכה לרכבת שתסיע אותי לתל אביב. וחיכיתי לא מעט זמן, ואז הרכבת מגיעה. אז אני עולה לרכבת, וכשאני נכנסת לרכבת, אז אני רואה אישה מבוגרת צועקת למישהי, גברתי, גברתי, הפלאפון שלך, הפלאפון שלך, בואי לפה. והיא לא שומעת אותה, והיא פשוט ממשיכה ללכת. ואני כזה, אומייגאד, כאילו, יש מישהי ששכחה את הפלאפון שלה ברכבת, והרכבת שלי, כאילו, אני עכשיו עליה, וזאת שצועקת לה, הפלאפון שלך, היא צריכה להישאר על הרכבת, כאילו, היא צריכה להמשיך הלאה בנסיעה. וזאת אישה מבוגרת, מה... כאילו, בטח שאני אעזור לה. וואי וואי, איזה רעשי מלא. פן פן, עושים כאן שיפוצים. בטח מי שגר כאן, על האיסטר. המשך הסיפור שלנו, סורי, יש לי בעיות קשב וריכוז. אני לוקחת מהאישה את הפלאפון, ואני יוצאת מהרכבת ורצה ספרינט של החיים. בוא נגיד איזה כושר עשיתי. האישה ששכחה את הפלאפון שלה כבר הספיקה להגיע למדרגות הנאות. היא כבר התרחקה בטירוף. אני כבר מבינה שאני אעלה על הרכבת הבאה. כאילו אמרתי, זהו, אני אצטרך לחכות עוד איזה חצי שעה. אבל תכלס לא כזה היה לי אכפת. אני יודעת שאם אני הייתי שוכחת את הפלאפון, הייתי ממש מתבאסת. ולא רציתי שהיא תתבאס. ואז בסוף הגעתי אליה. כשהבאתי לה את הפלאפון, אז היא הייתה בהלם, היא כזה, אומייגאד, זה באמת הפלאפון שלי, אני שכחתי לגמרי ששכחתי אותו. והיא ממש הודתה לי, ואני באותו רגע א' מרגישה טוב עם עצמי, וב' אני אומרת, הרכבת עדיין כאן, כאילו, אני רואה שיש דלת אחת ברכבת, שעדיין פתוחה, האיש ביטחון של הרכבת כזה מאפשר לי להיכנס, ואני אומרת, אומייגאד, איזה מזל. גם הספקתי לרכבת שרציתי, גם הבאתי לאישה את הפלאפון, וגם האישה שצעקה לה, האישה השנייה על הפלאפון, גם הרגישה טוב עם עצמה, ושתינו מבסוטות. למה אני צועקת? כי יש פה רעש. ונעימה. תאמצו כלבים, חברים, תראו איזה מאמי. גורה מתוקה, בת כמה היא? חודשיים. חודשיים. אז היא בייבי. ממש. וואו. טוב, תקשיבי, היא ממש... אני אוהבת אותך. מתנשנשת איתי. היא רוצה מסאז'. אומייגאד. יש לה נשיכות כאלה עדינות. כי היא קטנה. כאילו, נראה לי השיניים שלה אפילו לא גדלו מספיק. אמא, היא מלקקת את המצלמות. זהו, היא באה אלייך. קטנה שלי. איזה נם שלה. איזה כושר את עושה לנו, מאמי. רוצה מסאז'? איזה גמישה היא, וואו. מה זה המתיקות הזאת? תראו איך היא נשענת על הכרית. כאילו ממש רואים שהיא חושבת שאת אימא שלה. כן, אני אימא שלה. אני פשוט מכורה אליה, אתם לא מבינים איזה אהבה זה. אני רק מחכה לבוא לראות אותה. ואיך היא קופצת עליי. וואי, תקשיבו, באמת, לכו לאמץ כלבים. זה עשה לי את החיים, אני פשוט מאושרת. את עושה לי חשק, כאילו, יש לי חשק, אבל את יודעת, כאילו, ייקח קצת זמן. כן. ווואי, אני מחכה לרגע שאני אאמץ, באמת. את לא מבינה, את לא מבינה. אוי! אז היום זה יום שאני נפגשת עם חברים שאני אוהבת. וסתם כזה, אתם יודעים, משלימה איתם פערים, למרות שאלו חברים שאני פוגשת הרבה לאחרונה. שמתי לב שאני מאוד טובה בלשמור על קשר עם חברים. כשהייתי ילדה לא הייתי טובה בזה, והיום כשאני יותר מבוגרת, אני ממש טובה בזה. תגידו לי אם גם אתם, כאילו, אתם טובים בלשמור על קשר? או שדווקא ממש גרועים בזה. קיצר הזה, ביקרתי את מיוש. אני עכשיו נמצאת בכיכר דיזינגוף, ויש כאן מזרקה מהממת, ומלא אנשים כזה יושבים על הדשא. וואי, איזה מגניב. יש כאן רמקול עם מוזיקה, וככה כולם יכולים להקשיב למוזיקה, שזה סופר אווירה.
כאילו, אני צועקת בגלל שהמוזיקה יותר חזקה. אני עכשיו יושבת לי במסעדה בתל אביב, מחכה לחבר יקר שנשב לנו לארוחת צהריים. השעה עכשיו 1:45 ואני מורעבת. תנסו לנחש בתגובות בלי לרמות. מה אני הולכת לאכול? זה כאילו ממש צפוי. תראו מי חזר אליי, נדבוש. ואנחנו עכשיו נהיה לנו בדייטוש, למרות שהוא בכלל בקטע של בנים ולי יש חבר. אני, אתה יודע, ואני לא יודע לאכול עם צ'ופסטיקס, אז המצרית הנחמדה הביאה לי סכין במזלג. אני יודעת, האמת זה קל. אני אוהב שהם צמודים פשוט לשים אותם ככה ולהגיד שאני אצטקי, אבל זה לא... מקסים. והיום הוא לא ראיה, היום הוא נדב. לא. פתאום מתפלק לו. לא. טוב, אז זה בצהבון. אני אראה מה אנחנו אוכלים. אוקיי. אז אני כמובן לקחתי סושי, מי שאמר צדק. וואי, איזה יפה עשו את זה. מוש מוש, וזה כזה עם סלמון. הוא לקח סלט וגלאס נודלס. ועוד סושי. הוא טבעוני, אז הוא לקח את הדברים הטבעוניים. וקולה כרגיל. תודה רבה. תודה. בסדר? כן, מהמם. יאללה. Wow. Living life every day, late at night, not okay. All I want and I pray. All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. אז לאן בדיוק אתן ממהרות? תגיד בדיוק, מאמי. בדיוק. אז לאן בדיוק אתן ממהרות? Thanks, Uncle Arnie. אז לאן בדיוק אתן ממהרות? היי, ג'ני. לאט, לאט, לאט. היי, ג'ני. שים לב, אם אתה מתחיל אחריו, תסיים אחריו. אתם מוכנים, חבר'ה? כן, כן, בטח. איפה הטאקו שלי? אז הייתי עכשיו באולפן דיבוב, כי נדב היה צריך לדבב, איך אומרים את זה נכון בעברית. אז סופר מגניב, האמת שפעם יצא לי לדובב פעם אחת, וזה די קשה, אבל זה כיף. לפחות לי זה היה קשה, בשבילו זה היה צ'יק צ'אק, הוא סיים את זה ממש מהר. תמיד בתור ילדה רציתי לדובב, ואולי אני אעשה את זה. זה כיף להוציא כל מיני קולות שונים, וכמו שאתם יודעים, עם כל הדמויות שלי, אני מאוד אוהבת לעשות כל מיני קולות. אני כאן בקניון איילון, ויש כאן בנות מקסימות שאמרו לי שהן... כמה זמן צופות בוולוגים? מלא זמן. מלא, די, מלא, איזה מרגש. בפעם היה לה עמוד בשבילי. איזה קטע, כאילו, מה הסיכוי? וואי, תודה רבה, אתן מה זה חמודות. פגשתי כאן עוד בנות מקסימות, איזה כיף. אני כאן בפופ-אפ של אשלי. יש כאן פופ-אפ, אני אראה לכם, זה הכל ורוד. ויש כאן את כל האיפור של אשלי, המבושות. את ממש תאהבי? מה? את קלטת מה כתוב לנו על החולצות? כן, אני ראיתי, ממש אהבתי. אם תרצי, אין זו אגדה. לא, זה כאילו מושלם. ממש. ואני עכשיו חיכיתי שעתיים, כי פשוט כל הזמן אנשים מתנפלים על אשלי, ואי אפשר, כאילו... אני כזה, ואליס, את גם רוצה להצטרף? אני ממש, אני רוצה להגיד, רגע, בהזדמנות הזאת, אני רוצה להגיד, מיכל מצוב, אני ממש גאה בך על זה שאת עדיין ביוטיוב. יואו, תודה. אני בשוק שיש כאלה שעוד נשארות ומעלות ומשקיעות ומהממת, ואני אוהבת אותך. גם אני אותה. אבל אני מדברת לשם ועד פה. כן, ממש. יש כאן את אליס שהיא איתה ממש מההתחלה, שזה מטורף. איזה פופ-אפ מושלם, תקשיבו. ליטרלי הכל ורוד, וגם העובדות עם ורוד. ויש כאן את כל האיפור שלה, כל המברשות. בדיוק היא הוציאה מסקרה, ויש כאן גם את הצלליות שלה. יש כאן גם את האודמים. בואו נעשה סוואץ'. וואו, פיגמנטי בטירוף. יש איזה ריח טוב. מרמת גן, חזרתי לתל אביב. ועכשיו אני הולכת למשהו סופר מרגש. תכלס כל היום הזה מרגש, בואו נדבר על זה. זוכרים את הוולוג ייחוד של כל היוטיבריות של פעם? החבורה שלנו שהייתה לנו פעם והיא קמה לתחייה? אני אשים לכם את הקישור שנפגשנו אחרי מלא שנים שלו. אז עכשיו אני שוב הולכת לפגוש אותן. את טל, ליאת, מיטל וגם אלרו מצטרף אלינו. אז זה יהיה ממש כיף. חיכיתי רק לזה. פגשתי פה כמה חברים! עושים כאן ישיבה, איזה כיף! כמה אתם? 16! וואי, גדולים! מגניב! עדיין צופים? כן. היי, זוכרים אותי?
יהיה לי, סוויס. טוב, אני פה מארח את חברה שלי בבלוג. היי, אני בבלוג של אלרום. כן, אני יודע שזה נוסטלגיה לראות אותה. כן, אומייגאד, הרבה זמן לא העליתי בלוגים. היא נעלמה מהאינטרנט, כאילו, מה יש לה? כן, אני בכלל לא מעלה ליוטיוב, כאילו, מישהו רואה בכלל בלוגים? וואי, מיכל, אמן תחזרי כבר. כן, אני חייבת לחזור, אימא ל... לא, אתה מעלה מלא תוכן. אני יודע, יש לי גם פודקאסט עם הבן זוג. די, עם ניקיטה? כן, התחלתי. קוראים לו הזוג ההוא. ומתי תתחתנו? די, אתם כל הזמן שואלים אותנו, נמאס לנו כבר לשמוע את השאלות האלה. יו, אומייגאד, אתם כאלה מושמוש! סתם. כן, ניפגש עוד מעט, יש עוד אורחות מעניינות. אם מיכל לא סיפרה לכם עדיין בבלוג שלי. יאללה, בתיאבון, יחתי! קדימה, בתיאבון, הנה כל היפות. כמה שהתגעגעתי, האיחוד החוזר, חברים. אני הולך לעשות עכשיו המבורגר טבעוני שעשוי מסלק וכזה. בדרך כלל אני אוכל בשרי. יאללה, תיתם. יאללה, בוא נגיד לכם איך זה. וואי, מעניין. בדוק טעים. האם יש איזה טעם של בשר? איזה המבורגר, זה סלק? כן. המבורגר סלק, וואו. זה מרגיש טבעוני, אבל זה טעים. כן. יותר טעים מהמבורגר? לא. אוקיי. המבורגר יגיד יותר טעים, זה קצת מרגיש כמו משהו של טיבול, אבל זה אכיל. תאמן, בתיאבון. אני לקחתי המבורגר עם בצל מקורמל, צ'יפס בטטה וקולה. וואו. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.